ממשיכים בסעודיה השמרנית, שם מצאו אנשים דרך לעקוף את המגבלות החברתיות ולהתפרסם דרך האינטרנט. על אף היותן מכוסות מכף רגל ועד ראש, הפכו שתי בחורות צעירות פורצות דרך לתופעת רשת עם מאות אלפי מעריצים ועוקבים בתוך סעודיה ומחוץ לה. יובל קינג מביא את הסיפור. השיר שאתם שומעים כרגע זכה ביוטיוב כמעט לארבעה מיליון צפיות, ואיש בפועל אינו יודע באמת מי הזמרת. היא מכנה עצמה שורוק או שימי בשם חיבה, שם במה שנועד להסתיר את זהותה האמיתית. מה שידוע הוא שמדובר בבחורה סעודית צעירה, שהצליחה בזכות קולה להתפרסם דרך הרשתות החברתיות. שיר אחר שלה זכה לכמעט 9 מיליון צפיות, ולזמרת יש יותר 3.5 מיליון עוקבים. עם ניקאב המכסה את גופה מכף רגל ועד ראש, נחשפה השבוע בפומבי בפעם הראשונה, עד כמה שאפשר לכנות זאת כך, כשהעניק הרעיון ראשון ובלעדי לרשת אל-ערבייה הסעודית. אני גרדי, ודחולי למג'ל הזה, אנו אתבת לנאס, אנו בדת אלי יעני מג'לهم נפס מג'ל, אנו מסواتهم כויסה, מו לזם, תבין לנאס כל חאג'ה, אנתו ג'איים תבטלו סוטכם, ותתבטו לנאס אנו סוטכם כויס. פהדה שי אלי אני סוויתו. שימי טוענת כי רצונה שלא להיחשף, הן בשמה, הן בפניה, לא נובע מלחץ המשפחה או החברה הסעודית. אהל הזה בסבב מثلا احتجاجات من الاهل او احتجاجات شخصيه منك. بقناعه شخصيه فوق كل شيء. شكلك صرتي مليونيره يا شيمي. الحمد لله. حرام عليكم. حرام عليكم عيالي ما عندهم لقمه ياكلونه حرام. וזו כבר אימי רוקו, שם הבמה של בחורה סעודית נוספת, גם כן לבושה בניקאב, שכמו הזמרת שימי, התפרסמה בזכות הרשתות החברתיות, וזכתה לתואר הקומיקאית הסעודית הראשונה. You know, a lot of people be asking me, is you a model? Is you a comedian? I am none of that. I'm a ניקאבי. במשך זמן רב הקליטה קטעי וידאו קצרים ומצחיקים דרך האפליקציה סנאפשוט, אבל רק השנה העלתה אותם לאינטרנט. עד מהרה זכו הסרטונים למאות אלפי צפיות. אהלק, قبل ما تنزل المقاطع اول مقطع نزلتي سالتي اهلك اذا عادي تنزلي ولا لا ولا غامرتي ونزلتي انا غامرت صراحه بس هم من النوع اللي يعني ما عندهم مشكله ان دام اني يعني كويسه يعني واحترم نفسي ما عندي مشكله. אימי צוחקת, ובכך גם מותחת ביקורת על כל מה שעולה בראשה. על המשפחה שלה, על החברה הסעודית השמרנית, אפילו על החוק המונע מנשים בסעודיה לנהוג. Since we can't drive here in Riyadh, we found other methods to transport, I guess. What's up? וחוץ מזה, הבחורה עושה חיקוי מעולה של הזמרת המפורסמת, שקירה. Hey guys, זה האחר סנאפשאט, בס כתוב אגולה פה מנענה שקירה. Okay. במבה! ابغاكي تعملي شاكيرا حرام عليك كذا لا عليك امانه اسوي شاكيرا امانه مره احب المقطع المفضل بس عالي هنا بيطلع بيك معليش على العكس حلو مره حلو ثاني ثاني شيمي وايمي مصوا افو דרך לבתי עצמן למרות המגבלות והמוסכמות החברתיות בסעודיה. במדינות ערביות רבות שבהן אין באמת זכויות וחופש ביטוי, השינוי כנראה יכול להגיע רק דרך האינטרנט, רק דרך הרשתות החברתיות.